אלתרמן בשירתו לימד אותנו איך למות. את הצד האפל הזה הוא ראש לתרצה. עוד לפני שהיא נולדה, הוא כבר שתל איזה פצצה מתקתקת. מדוע את צוחקת כמו פחד? היא אמרה, זה השיר שהוא כתב בשבילי. הוא לחד אותה. היה לה עולם חידתי, מסתורי, משלה. איפה הסתתרה השערה הגדולה הזו? חלילה לי מלהשוות את עצמי אליו יותר, אני חושבת שרוב האנשים שאני מכירה ועל כן אני לא בורחת ממנו, אלא נשארת לידו. יש לי מקום משלי בעולם השירה, לא רחוב ראשי, סמטה קטנה. והנה כותב בן אדם כמה שירים מפחידים ביותר על עניין של אבא ובת, והמוות שם קשור בחלון פתוח, קשור בריחוף מעל העיר. השירה היא מכשפה. נדמה לך שהיא אומרת מילים יפות, פתאום הדברים האלה נעשים ממשיים. זה משחק עם הרוחות. בחייה של תרצה זה היה משחק גורלי מאוד. אני פותח את הדלת של החדר שינה והיא לא שם. המיטה ריקה, החלון פתוח והווילון מתנפנף. הוא היה כמו חיה פצועה. הוא אחראי להרס המבנה הנפשי של ביתו. אפילו הספרים בחדר הסגור והעצוב